בו מציע, דף ל"א, אשום מתחיל בעזרת השם, המשנה שבסוף הדף הקודם. אומרת המשנה, איזו יא מה השאלה איזו יא ויידה? למדנו עד כעת הרבה מיני אבדות, אז נראה בגימור מה השאלה. אומרת המשנה, מוצו חמור, אוי פורו רועים בדרך, איזו אביידה, הוא לא צריך להחזיר אותה, שמדעת הניחו השם הבעלים. האם הוא רואה דבר שזה לא נראה נורמלי? חמור וקיילוב שעלה בפוחים או פורו רוצו בין הקרומים, הרי זו אביידה כי נפצעת מהעצים שבכרמים. החזירו לבעליה ובורכו מבעליה, החזירו ובורכו אפילו ארבו וחמישו פרומים, חייב להחזירו שנמר או שיב תשיבם. ופשטס, למדים זאת מהעיטרו של תשיבם, נראה בגימור שלא זו הכוונה. או יו בוטל מסלע, אדם שצריך להשיב אביידה, אז בזמן הזה הוא מתבטל מהעבודה שמקבל משכורת שם סלע. לא ייאמר לו לבעל אבידה תהני סלע שביטלתי מנחתי, אלא ניסה לו יסכור כפויל. כפועל. אומר בגימור עם הכוונה כי הוא אומר לו אם עשית מלכתך אומר ראשי היית מרבה טורח עכשיו לפי מה שטרחת תיטול. אבל אם נוח לו לטרוח יותר כדי להרבות שכר הוא לא חפץ ייבטל עם ממלכתו מה הוא יעשה? אז, אז כך אם יש שם בזן יש שם שלושה בני אדם מה שני בפני בזן? אומר ראשי יתנה בפני ויאמר ראו שאני משתכר כך וכך ויש לי בטל איתו שכר מועט אני אשיב אם תאמרו שאתו שכר משלם. אם אני מטפל באבידה, כמובן שהיא שווה יותר מסלע, ואני אקבל סלע שאני מבטל מהמלאכה מה, מה שלי. אז הוא מקבל זאת. אם אין שום ברז בפני מי יסנה, אז שלא יהיה קודם, הוא לא צריך לטפל באבידה, כמו שלמד בדף הקודם, ויהיה סלמתו. ומאייס הגימורה נשארת שם, לא צריך בסלמתו לזה, אלא זה למדים מאפס, כאילו יהיה בכויבים. אומרת הגימורה, מה השאלה, איזו יא ביידה? אוטו קולהנא דאמרינן, כל מה שלמדנו עד כ אומר רב יהודה אוכל קומה, איזוהי כלל אביידי שהוא חייב בו. דהיינו, הסתם אביידי שמוכחת שלא מידע זמיינים. איך אפשר לראות על דבר, האם הוא אביידי או לא? על זה נותנים כלל. מוצו חמור ופורו רואים בדרך, זה דבר נורמלי. הרי זה אביידי, אולי מחייב בו. חמור וקלע והפוכים, פורו ורוצה בין הקרומים, הרי זה אביידי מחייב בו. טמאה גמורו לאוילום? אפילו שהיא רואה תמיד, כל הזמן? זה מדס, ואין דרך להכניס אותה הביתה. עומר, הרב יהוד עומר רב יהודה מרב, עד שלוש יומים. וראית הגימורייה איך דומה, אי בלילוסיה, אם זה בלילה, אפילו חודש הייתן עמה, זה לא נורמלי שהיא יוצאה לראות בלילה. אי בימומה, אפילו תובנה עם אלוהי, ביום יכולה לצאת גם שנה שלמה, היא חוזרת בלילה הביתה. למעייסת זה בתחילת הפרק, אומרים שם יש גם דבר דומה לזה. הגימורי שלה הוא לאוילום. והם ישיבים עד שלושהו יומים, ואז שואלים, אם בימום אפילו טוב אינם אלוהי, אז מה השאלה הוא לאוילום? כן, לאוילום, אם זה בימום. אומר אותו איספס רב יהודה עצמו, הוא שאל שאלו לאוילום, והוא אמר עד שלושהו יומים. ועל זה מברר את הגמוריה, מתי דיבר רב יהודה מרעב שרק עד שלושהו יומים? עונה הגמור לצריכי, דאבר חוזלו בקדמסה, הוא ראה אותה לפני עלות השחר סמוך ליום, חסר בתחילת הערב, אז אם זה רק תלוסי יוי מהמרינן, ישרמוי ישרמא לו, יצא כר תפי אותו משלושה ימים ועדיי אבי די. תניאנה מאורכם אוצו טליס וקרדום, באסר תהיה בדרך כבושה לרבים, ופורו רוצו בן הקרומים הרי זו אבי די. טליס בצד גדר, קרדוים בצד גדר, ופורו רויו בן הקרומים זה נורמלי שמשאירים טלית, קרדום בצד גדר, מקום שמור קצת, אין זו אבי אבל אם הוא רואה זו עוד שלוש יום עם זה אחר זה, הרי זו אבי ולגבי פרה צריך לומר שמדובר בקדמסה ובחשכסה. דין נוסף מס רוע מים ששוי טפינו בוים שדה חברו, הרי זה גוידר בפניהם כדי להציל את שדה חברו. בביאה הגימורי, אומר הובה, בלי של אברייסו אמר זאת בביס המדרש. כתוב הפסוק לכל אביידס אוכיחו. מה מרבים המילה לכל? לרבויס אביידס קרקע, שאם אתה רואה שקרקע שחברך הולכת להינזק, אתה צריך להציל אותה. למה צריך פסוק לכך? אז אבנואזו כותב שהייתי שהי... אומר שהאביידה זה רק דבר שיוצא משוסה ביילים. קרקע לא יוצאת משוס ביילים, מה שמתקלקל זה לא דומה לאביילי, לכם ארבי זאת מהפסוק. אומר לאבך נניה דרובה, תניה דמסייע לך, נביא ברייסה שמסייע את דבריך. רואו, מה ששוי תפינו בו, נראינו בברייסה כעת, הרי זה גוידו בפניהם. אומר לאמר לרובה, אם משומו לא יתסי, אני אמת סובר כך, אבל מהברייסה הזו אין סייעת, כי ייתכן באמת שקרקע אין חיוב השווה. הכוכב העסקינם בדיקו אימורין, יש אומרים של תבואה, את זה צריך להציל. אידיקו אימורין, מה אלה ממרי? מה החידוש? א זה דומה לפרט של סבי סלמו, למה צריך לאכול לרבות אותם? כך אומר רש"י, המרמשיך מקשה שבפרייס אמת לא כתוב שמרבית זמן בפסוק, וצריך לומר מה פרייס בכלל צריכה לומר זאת. עונה גמור לצריכי דיזבורי מורין דצריכי להארי. אם עדיין צריכים לקרקע כדי לגמור לצמוח. מה עוד הייתם מקים לצריכי להארי כי גופי דארי דמיון? וכעת אנחנו סוברים שעל קרקע אין חיובה שווה סביידי. קומה השמונה שכן, אבל בקרקע... קרקע לבד, לא בלי אימורין, אולי אמת לא צריך, והקופונים רובד הרעש מכוהיל שכן צריך לכוהילה הסוכיחו. מה ראינו מוצו חמויר ופורו וכולו. אומרת הגימורי, אוגופה קאשי, יש כאן סתירה בין שתי חלקי המשנה. אמרס מוצו חמויר ופורו רועין בדרך, אין זו אביידה. יש כאן טרטלמה ליוסה, קודם כל רואה, היא לא רצה, וגם אם הייתה רצה, היא לא הייתה נפצעת, כי זה בדרך. רוין בדרך הוא דולה אבו אביידה. או אם יש אחד מביניהם, או רוצו בדרך. רוצו, אז היא יכולה, האומרה ששתי פירושים, או שהיא מתקלקלת בריצתה, או שהיא הולכת למרחקים, זה אביידה. אבל זה בדרך. או ורוי או, זה רוי או הולכת בנחת, הבין הקרומים. בין הקרומים, זה לפעמים היא יכולה כן להיפצע, אפילו שהיא רואה ולא רצה. אבי אביידה. כך משמע מהחלק הזה במשנה. אי מסעיפה, חמור וקלו הפוכים, ופורו, רוצו, בין הקרומים שיש טארטל לגירוסי, גם שהיא רצה, וגם שיש כאן קרומים שהיא לא להיפצעה מהם. הרי זה אביידה, רוצו בין הקרומים, הוא דאב אביידה. אבל אם יש רק אחד מהם, או רוצו בדרך, או ורויה בין הקרומים, אי זו אביידה, יש כאן סתירה. אז נראה כאן שתי דרכים. עומר אביי, דרך ראשונה, יגידו לבריוי, החבר מספר עליו, ללשון של פסוק.

לכן, מעדיפים, מעדיפים לומר לא כך. (אומר דברים בשפה הערבית, להלן תרגומם: לישנן כילסה שיהיה כתוב במשנה הקל יותר וכל שכיה חמירתא, לישנן רוצה בדרך דאבה אבידא, אפילו שזה רק בדרך וכל שכיהן רוצה בין הקרומים, ולישנן בין הקרומים וכל בדרך) אז לא מסתבר כך. אה, רוצו לא יקשי. או מה ש... שרוצו בדרך זה אבידא דאפל לגבי דאברי. שהכיוון שלה זה לקביע המ... לק... לק... לקלפי המדבר, אז גם רוצה בדרך זה בעיה. או שאינה אביידה ברוצה בדרך דאפה לגבי עמוסה, שהיא רצה לכיוון העיר. רויה, רויה בכרמים נאמה לקשה. לא כאן שאנחנו מדברים, שאילה אביידה, כמה שמדברים כלפי עצמה, באביידה זה גופו. אז ברגע שהיא רואה בנחת אחת בכרמים, לא יכול לקרוא לה כלום. כאן משמע שרויו בקרומים זה כן אביידה, באביידס קרקע שהיא נכנסת לקרבים של אנשים אחרים והיא מאבדת את הקרקע. אז מיראגים, או קיקוטונה רויה בדרך לאו אביידה, או רויה בין הקרומים אביידה, באביידס קרקע. וקיקוטונה רוצה בין הקרומים אביידה, או רויה בין הקרומים לאו אביידה, באביידס גופו. לא בין הקרומים היא נפצעת, ורויה בין הקרומים בדרך כלל לא עם שואל את אז מתי נאמר שרויו בן הקרומים לא צריך להוציא אותה? נכון שלא צריך להוציא אותה מחמת עצמה? אה, ורויו בן הקרומים נעידו למיסקה וטייפוק למשל אבידס קרקע, מתי אין אבידס קרקע? עונה הגימור, בדנוכרי, בשל גוי אין דין אבידס קרקע. אז ממילא רויו בן הקרומים של גוי לא יצטרכו להוציא אותה. רויו בן הקרומים של יהודי צריך להוציא מחמת הקרקע, לא מחמת עצמה. שואל את גם בשל גוי וטייפוק למשל אבידס ג אז הגוי יגיע והוא יתעצבם ויהרוג אותה, אז צריך להציל אותה בימה של חברך. עונה הגמור באס מדובר בעיר דמסרו ועוד דרקת קודם כל מטרים בו ואז הורגים. שואל הגמור ודיל מאסרו בו, אולי כפעם אחת היא נכנסה, והגוי כבר יתרה, אם היא תיכנס עוד פעם אני אהרוג אותה, אז צריך להוציא אותה? עונה הגמור יאסרו בו ולא יזדהו בו, הבעלים לא נזהרו, ודא בדמידס אם אני לא צריך לדאוג לו. מה ראינו, החזירו, בורכו, בורכו וכולו. אז בפשטס כתור, מישנה, אושף, שאושה זה פעם אחת, תשיבים, מרבה עוד פעמים. עומר ליה עומד הרבון הן אחד מהכרחויים לרובר, אימה, אושב, חודזים לפעם אחת. תשיבים תרי זמלה, לא יותר מפעמיים. עומר ליה באמת אושב, אפילו פה משמע. תשיבים בדרשה אחרת נאמר. אין לי אלא לבייסוי, אז נחשב כהשובב והוא נפטר מהחיות. אם הוא משיב לגינוסו לחורבו סוי, מניין שהוא נפטר כבר על ידי השובק הזו, תמוד למה תשיבה מכל מקום. מדברת הגמור, איך <אח> אדומה, <אח> באיזה אופן <אח> מדובר? אי <אח> מינטרה שהגינה והחורבה זה מקום שמור פשיטה. לא צריך פסוק. אי דלוי מינטרה. זה מקום שלא שמור, אמה הוא נפטר מהשווק הזו. עונה הגמור אלוהים מינטרה, והוא כמשלנו לפסוק, דלוי בינן דאז ביילים. הוא לא צריך ללכת לומר לביילים, שמור פרתך אשר החזרתיה לגינתך, שמצאתי עובדת. הוא כדרה לא זאת, הוא אמר. הכל צריך עם דאז ביילים. גנב, גזלן, הרבה שומר שמשיבים את הפיקדון, את הגנ החזרתי את זה הביתה, החזרתי לגינה. אם לא הודיעו, והיא מתה או נגנבה, הם חייבים בה חייס. כיוון שהוא יודע שזה לא אצלו, הוא צריך לדעת שזה הגיע חזרה אליו, להיזהר, לשמור עליה, להאכיל אותה. חוץ מהשווה סוויידה, שהטוירו ריפסה שוב וישר וכתוב שתי שיבם, לרבות שהוא נפטר גם בלי להודיע לביילים, אם הוא מכניס זאת למקום שמור שלו. אגב, מביאה הגימור עוד פסוקים שכתוב באופן כפול, מה למדים ייקח? כתוב בשילוח הקן, שלח תשאל אחרי סואים וס אז הוא שואל, שלח תשאלח, אם משלח או דה תשלח תרי זמלה, אם שילחתי פעמיים והיא חזרה, אני יכול כן לטונן עם הלבונים. ובאמת למדנו עם ממשנה בחולי, לא אקח, שילחו וחוזרו, שילחו וחוזרו, אפילו ארבע וחומש פה, אם חייב לשלח שוב. אומר לי, שלח אפילו מאו פעמים ממשמע, תשלח, זה בא ללימוד אחר, אין לי אלו דובר רשוס, הוא צריך את הציפור כדי לאכול אותה וכדומה, בזה להסיק החיים על הבונים, לדבר מיץ ומיניים, הוא צריך את הציפור כדי לתאר מצוירו. כשהמתארים עצור מביאים שתי ציפורים, מיניין שעשו בהם על הבונים, תמרון מה תשליח מכל מוקרים. אומר ליה אהוב מדרבנה לרובה. כתוב ויכיח תוכיח נסמי סכו, ואם הוא יכיח חודז זמנה תוכיח תרי זמנה. ובאמת הדין הוא לא כך, אפילו מאו פעמים. אומר לי לא יכיח אפילו מאו פעמים, משמע תוכיח אין ליה הרב לתלמיד, או לחבר. תלמיד לרב מנין, כמובן בדרך כבוד, כמו שכתוב בגימור הקידושן, שהוא אומר לו למדתה נועה אחרת. תמרון ליה מרוי הכיח תוכיח כתוב בפריקה, אדם רואה שבימת חברו היא רבצה, צריך לעזור לו לפרוק. כתוב עוז או זויב, אוזויב זויב אימוי. מה למדים מהכפלות? כי מה כתוב רק לשון אחת אין אלא בעולו אימוי. שהוא עוזר לו, שאין בעולו אימוי מנין? אז באמת נראה לאלון שאם הוא נמצא כאן ולא רוצה לעזור, לא צריך לעשות את זה ביד, לבד. אבל אם הבעלים לא יכולים לעזור לו, מנין שהוא צריך הוא עצמו לפרוק, תעמוד לו תלמוד למה זויב, תא זה מכל מוכרים. בתאינה גם כתוב, צריך לטעון בחזרה את המסעון. אוקיי, טוקים אין ליה לו בעולבימוי, שאין בעולבימוי מה המוקים טוקים מכל מקרים. שואלת כעת אומר ולומר למיכתב בתירא גם פריקה, ולומר למיכתב תאינה, שיהיה כתוב אחד מהם ואני אבין. יש את העזרה השנייה, גם צריך להושיט. עונה הגימורת צריכה. דהי כוס וחמון לפריקה, והמינים של דהי כצער בלחיים. זה המסע המכביד עליה, והיא כחיסור נקיס, הבמה מתקלקלת. אבל תאינה דה לאו צר בלחיים איקה. עוד מעט נראה, יש כן צער בלחיים, אבל לא כזה גדול כמו בפריקה, ולא חיסאום קיסיקה אין אלוהים, לכן צריך להיות כתוב גם תאינה. מי השמיני תאינה משום דה דבשכר, כמו שנראה לעלון לדעס חכומים, תאינו יכול לבקש על זה שכר, אבל פריקה דבחינם אין אלוהים צריך, דהיינו, אם היה כתוב רק תאינה ותאינה זה בשכר, כמו שנראה לאלוהים, הייתי לומד מכך פריקה, אבל גם רק בשכר. לכן צריך להיות כתוב, פסוק מיוחד לפריקה, שזה בחינום. ולרב שמעון דהום הרב תאינה בחינום, מה יקלה ממה שכתוב רק תאינה בכל שכם פריקה. ונהג אמור לרב לא ברור איזה הכוונה לטעינה, איזה הכוונה לפריקה, או כמתוקים, או כמו שנראה לעלון, שניהם אפשר לפרש בפריקה. אז היית אומר מה כתוב רק פסוק אחד, שרק פריקה יש חיוב, כי יש חסרון כיס, ויש שער בלחיים, אבל טעינה לא היא, לכן צריך לכתוב שתיים, ואז בהכרח, אחד טעינה ואחד פריקה. שואלת הגמור, לא מולל מכתב אנא תרתי, את מצווה פריקה ומיצווה טעינה, ולא מולל מכתב אביידה, מיצווה שבצא בידה, שכתוב או זה ואו זה, ונלמד אחד מהשני, עונה גמורי צריכי, די כוסמך המוני הנה תרתי משום דצער דמורי איסה. בעל הבית עומד שם, והוא מצטער שלא יכול לטעון לבדו, לפרוק לבדו, וגם צער דידו איסה. יש גם צער של הבהמה. אז הריטבו אומר, אפילו שאמרנו לעיל, שרק בפריקש צער בתאינה אין, אז הוא אומר, אין כזה צער גדול כמו בפריקש שזה מכביד עליה, אבל גם בתאינה, אם אדם עוזר לו, אז זה פחות צער, מה שהאדם לבד טוען עליה, אז יש לה קצת צער. אבל אביידא דצארא דמורי איסא, בעל הבית מצטער שאין לו את אבידתו. לצארא דדו החפץ שנאבד לא מצטער, איימ אלוהי אולי לא צריך להשיב. לכן צריך להיות כתוב מי שווה סביידא. מי יש מן אביידא משום נלסה למורי בעדו. בעל הבית לא נמצא כאן, הוא לא יודע איפה אבידתו. אבל הנה תאותא פריקא ותאינה דאיסא למורי בעדו, בעל הבית נמצא כאן. כתוב אימוי, הוא נמצא כאן פועלים. צריך, כתוב מויס יומס אמה כי אדם רצח את חברו צריך להמית אותו בסייף. אין לי אלו במיסה כסובו בוי. אם היה כתוב רק מויס אז רק סייף. מנין שאם אתה יכול להמיס במיסה כסובו בוי. למשל הוא עלה על ספינה והוא ברח אתה יכול לזרוק בו חץ. מנין שהתורה של להמיס בכל מיסה שאתה יכול להמיס ויש מצווה לעשות כך. אתה מודל מה מויס יומס מכל מקרים. כתוב בעיר הנידחס עיר שעבדו עבודי אזורי. אה קיסק בסייף. אין אלא בה הכו הכסוב, ממני שימאת יוכל להעמיס אמר הכו הכסוב, שאתה יכול אתה מראה למה הקיסק הם מכל מקומים. אדם שלוקח משכון מחברו אני, הוא לקח ממנו בגד של... שהוא לובשים בדרך כלל ביום, אז כל יום הוא צריך להחזור לו את זה אם עוד בגד בלילה, הוא לוקח את זה בחזרה. כמו כן להפך, אם הוא לוקח ממנו למשל כרית, הוא צריך לו את זה כל לילה בבוקר, הוא את זה בחזרה. אז כתוב, תושיב. למה צריך כפלות? אין אומר אשי שצעק עליו בדין בבזן שהוא לא משיב את ההלוואה ושלחו שלוחם לתפוס מטלטליו. כפסוק הפסוק מדבר בשליח בזן כתוב בחוץ תמרויד איש הכוונה לשליח בזן כמו שהגימור בדף קי"א אומרת. אז יש מצע סשווה. מישכנעי שלא יהיו בשוז בזן מיניים שצריך להשיב ומה אהבה מיני שלא? אז יש מפרשים כי זה דבר שלא שכיח כל כך אז אולי בזה אין מצווה. תעמוד לא ימה או שיבטושי מכל מקום הוא ועדי כתוב גם חובויל תחבויל, עוד מצ... נראה למה צריך את שתי הפסוקים. אלה אלה שמישכנא ברשוס, על פי בזן, כי חובויל זה חבלה בכוח, לכה צפעיניש להיכנס לביתו, ליטול מטלטל משלוי ברשוס, על ברשוס בזן מדובר בדרך כלל. מישכנא שלוי ברשוס שיש מיץ ולהשיב, אתה תמודדו למה חובויל תחבויל מכל מקומים. ואנה תרי קרויה, עושב תושיב, חובל תחבויל לא מולי. חד לכסוס יואים, ואחד לכסוס לילה, כמו שהגימור במציע להלום דף אז כתוב שם כבוי השמש בתחילת לילה צריך להשיב לו את זה. ואם חובל תר בזה בגד יוין עד בוי השמש כל היום צריך להשאיר את זה אצלו ורק בלילה לוקחים את זה. כתוב פה סויח תפתח צריך לתת זדוקן. למה צריך כפלות? אין לאלו לאניה עירכו. כתוב שם כיהי בכואב יוין כתוב באחד שעורךו. לא פוסויח. לאניה עיר החרס מנין תמודלמה פוסויח תפתח מכל מקומים. עוד כתוב בבצווה זדוקן נוסוין טיטן מה זה הכפלות? אין אלא מתנה מרובה. כתוב שם בהמשך, ולא יירא לבובך חו בסית חולוי. זאת אומרת שמדובר במטנה מרובה, שעלול לגרום לך שירא לבובך. מתנה מואטס מנהלן, אין לך לתת לו מתנה מרובה. מנהל שתיתן לנו לפחות מה שאתה יכול לתת, אתה עוד לא יימר נוסן, תיתן מכל מקומים. כתוב שבדיברי יוצא לחיירוס אש מצווה אענו כלהעניק לו, כמו שמפרש בתויראי, כמו שמבר מסכס קידושין. גם שם יש כפלות, תעניק, תעניק. למה צריך כ כתוב <ש> שמה שבירך אחר השם אלוקח אותי תן לוי. לוי נסבור לך בייס בגללו, לא רואים שהבית נתברך בגלל היבדי עברי מנהי צריך להעניק לו. אתה מדבר עם העניק תעניק מכל מוקרים. הוא שואל את הגמור על הרב לוזוב הנזריה דומה שם אסר קידושן. שבאמת כפשוטו נסבור לך בעייס בגלולו מעניקים לו. אלוהים נסבור לך בעייס בגלולו. הם מעניקים לוי תעניק לא מולי. תיברו תוירו שמודו דום אנשים מדברים לפעמים בלשון כפולה. אומר תויספ כאן יש הוכחה, כתוב, אשר בירככו, כל מה שאין להוכחה נגד, ודאי שלכתחילה דורשים. כמו כן לרבשים, עוד מעט נראה. אבית תאוויתנו, כתוב צריך מצווה סלבוי, מה צריך כפלות? אין לאלו שאין לוי, אין לו ממה להתפרנס. ואין לוי רואיץ לדיספרנס משלך במתנה. עומר החמונה, אבית, תן לו דרך לבואי. יש לוי, ואין לוי רואיץ לדיספרנס, יש לו ממה להתפרנס, הוא לא רוצה להתפרנס משלו, הוא רוצה שאתה תיתן לו. מנין? תעמוד לו לא עם התעוויתנו בכל מקומים. אז באמת מה אני אתן לו להלוואה? הוא הרי לא רוצה לקבל הלוואות, הוא יצטרך להחזיר. אומר רש"י על פי בקסובס, מיני שנותנים לו בתור מתנה, הבאמת זה ההלוואה, ואחרי שהוא מת, קובעים זאת מהיורשים, זה למדים אביתנו. ולרבי שמעון דהומה, יש לבנו רצה להספרנס, אין נזכור, כי לא אביתנו, לא מולי, דיברו תוירות כלא דום. וגם כאן אומר תו איספוס, רבי שמעון ודאי מודה לדרשות האמורות. תסס לשיטוסוי, כמו שהוא לומד בעמ"א, אנחנו פירש לפירשי, אז זה מוכר בגימורה שרב שמען דורש, מביא עוד גימורי, אומר שוב טויספס, כאן יש הוכחה כי כתוב די מחסוי רוי, ולא מי שיש לו מחסורו. אבל היכן שאין סתירה ללימוד, אז ודאי שרב שמען גם מודה שלשון כפולה מורה על דרשה מסוימת, כל הדרשות שלמדנו לעיל. עד כאן דף ל"א.